רגע, מה שמך אתה? יוסי. יוסי. איזה משפחה יוסי? ברנס. ברנס זה משהו חשוב. עכשיו תקשיב יוסי. אתה הוכחה שיש בורא לעולם. איך? איך? אני אשאל אותך שאלות קצרות ואתה תענה מה שאתה מבין. אוקיי. האם אתה בראת את עצמך? לא. אמא ואבא שלי בראו אותי. יפה. ומי ברא אותם? האמא ואבא שלהם. ומי ברא את האבא והאמא הראשונים? האמא ואבא שלהם. רגע, זאת אומרת, אתה אומר שכל הזמן היה מי שברא את מישהו, כן? כן. כל הזמן היה. כן. שים לב מה שאתה אומר. רגע, עוד פעם? עוד פעם. לא, אני לא מרוכז פשוט. אז לכן אמרתי לך, תתרכז עיוני. לאט אוקיי. לאט, עוד פעם. אני איתך. תגיד לי, אולי אתה בראת את עצמך? לא. למה לא? לא הגיוני. למה לא הגיוני? כי אני לא יכול לברות את עצמי. יפה. אז האבא והאמא הראשונים, יכול להיות שהם בראו את עצמם? גם לא. אז מי ברא אותם? זה תהליך אבולוציוני, הביוגנזה. הלו, לאן הלכת? תשמע, כבוד הרב, אני באתי לנהל שיחה רצינית, אני ציפיתי לקבל תשובות נכונות. טוב. אני לא באתי לשמוע סטנדאפ, עם כל הכבוד. טוב, שמעתי, די, הבנתי. עכשיו, מה אמרת? מי ברא את האבא והאמא הראשונים? יש תהליך שנקרא ביוגנזה, תחילת החיים. הבנתי. ומי התחיל אותו? זה תמיד היה, זה התחיל מחומר, מאנרגיה כלשהי והפך מחומר. שמעתי, עצור, זה התחיל מחומר. מאיפה בא החומר? החומר הזה תמיד היה קיים. תמיד? כן. מישהו מהמדענים מכיר חומר שהוא קיים תמיד? עובדה? איפה עובדה? עובדה שיש הרבה דברים שתמיד קיימים, כמו החמצן, כמו... סליחה, מתוק, אל תגיד דברים שאתה לא יודע, תגיד רק מה שאתה יודע ושלמדת, ותכוון אותי גם איפה למדת. זה היגיון בריא. עברנו להיגיון בריא. כן. אז אצלי היגיון חולה. אולי. עכשיו בוא תקשיב, בוא נראה לך שצריך חולה. המדע אומר שלחומר יש גיל. אני לא שמעתי דבר כזה. בן כמה אתה? 18. זה גיל? כן. אז לא היית קודם. פיסוטונטזה, מה אמרת? פוטוסינתזה. פורטו. זה תהליך שהצמחים עושים. זה כמו קוואדרו כן, נו. אז אני שואל אותך שאלה, אתה לפני 17 שנה, שמעת על פחמן 14? כן. מה בודקים איתו? בודקים איתו את גיל העולם. הסימן של העולם יש גיל. ברור. מה ברור? אמרת שהחומר קיים תמיד. אבל החומר הזה קיים עוד לפני, אתה מבלבל את אז מה שאני אומר. כמה לפני? העולם קיים 4.5 מיליארד שנה. ולפני מה היה? ולפני לא היה כלום. שמעת? היגיון בריא. אבל זה בדיוק כמו שאתה יכול להגיד מי ברא את אלוהים ואיך אלוהים היה. רגע, אז מי לפני 4.5 מיליון? מיליארד. לפי הפורטופונטזה. זה לא קשור פוטוסינתזה, פוטוסינתזה בכלל קשור לכם. רגע, אני עכשיו דיברתי על פורטופונטזה, לא על זה. עכשיו אני שואל אותך, לפני 4.5 מיליון לא היה כלום. איך נהיה? לא היה את העולם, היקום עדיין היה קיים. היקום היה. נכון. עכשיו החלטנו שהיקום היה, אתה שם לב? מה זה החלטנו? העולם שלנו קיים 4.5 מיליארד שנה, היקום קיים 13.7 מיליארד שנה. ולפני 13.7? הוא תמיד היה היקום, אבל מקובץ יותר. אז למה 13.7? כי זה הזמן שבדקו. היקום שלנו עכשיו תמיד מתרחב מרגע לרגע. אז זה לא מכאן ולהלאה, אחורה. 13.7, ולפני? הוא תמיד היה. אז למה אומרים 13.7? כי הוא היה, אבל מקובץ יותר, הוא לא היה מלא. אתה מדבר רק על הקיבוץ. כן. וכמה זמן לפני הקיבוץ הוא היה? הוא היה כל הזמן. שמעתי, ולמה הוא התכווץ פתאום לפני 13.7? הוא לא התכווץ. אמרת שהוא מקובץ. אני אסביר לך, אם תקשיב. כן, אני מקשיב. אוקיי, אז ככה. היקום שלנו תמיד מתרחב, אפילו עכשיו הוא מתרחב. אם תחזור אחורה בזמן, תגלה שבעצם הוא היה קטן, בדיוק כמו בלון. קטן, שמעתי. בדיוק כמו בלון, זה היה נקרא הנקודה הסינגולית. יפה. כל היקום היה בתוך הנקודה הזאת. מצוין. יפה. המפץ הגדול, מה שמכנים אותו, זה לא בעצם פיצוץ כמו שאתה אומר, כן. אלא התרחבות היקום שמהנקודה הזאת, שהיה התרחבות. שמעתי, יפה, הבנתי. אוקיי. עכשיו מה? 13.7, למה זה התכווץ אז?
לא הבנתי? אמרת שלפני 13.7 זה התכווץ. זה לא התכווץ. אז מה היה? זה תמיד היה, הייתה נקודה שכל היקום אבל שלנו... אמרתי, שאלתי למה קודם, אמרת היה קיים, אז מה זה 13.7? מה זה המספר? הנקודה תמיד הייתה קיימת, כל היקום היה בתוך הנקודה והוא התקיים. מה תמיד. זה 13.7? עוד פעם תגיד. זה ההתרחבות היקום. המפת זאת הגדול. אומרת, התרחבות אמרת הייתה תמיד, אז למה חזרת ועצרת ב-13.7? כי ב-13.7 מיליארד שנה הייתה התרחבות. בדיוק ולפני כן מה היה? הייתה את הנקודה הזאת. איזה נקודה? הנקודה הסינגולית. שמה זה אומר? שזה נמצא בפנים כל היקום, אבל במקובץ בחלקיק שאתה לא יכול לראות. וזה היה מקובץ באותו נקודה והתחיל להתרחב. זה היה זה שם... היה מקובץ והתחיל להתרחב. היה שם, תן לי לדבר, היה שם לחץ עצום בתוך הנקודה הזאת. מי לחץ? כל היקום היה בתוך... מי לחץ? זה תמיד היה. מי לחץ? מה זה מי לחץ? אמרת שהיה לחץ, מי לחץ? זה תמיד היה, כל היקום היה עוד בעצם... פעם, לחץ מי שם. לחץ ב-13.7? שום דבר לא לחץ, זה פשוט התרחב. פשוט, הוא החליט. מי החליט? התרחב. מי החליט להתרחב? ברגע שאתה אומר לי מי, אתה פוסל לי את כל האפשרויות שאני יכול לענות לך, כי אתה אומר שבטוח... ודאי! מי החליט להתרחב ולמה לא התרחב קודם? למה אתה אומר, עוד פעם, למה אתה אומר מי זה לא מה? למה התרחב ולמה קודם לא התרחב ומה אירע כדי כי שיתרחב? במשך הזמן היה שם לחץ, אבל מי זה הלחץ? זה כל היקום שלנו. מי זה הלחץ? כל היקום. היה תמיד לחץ? כן. למה פתאום התרחב? כי היה שם, גבר שם הלחץ. ממה גבר? מהלחץ. מאיזה לחץ? של היקום. ולמה לפני כן הוא לא נלחץ? נלחץ, אבל הגיע למצב שהוא לא יכול, כאילו, לשאת את כל היקום בתוך הנקודה הזאת. הבנתי. אז עכשיו אין סוף זמן לפני זה, הלחץ לא הפריע לו. היה, אבל בכמות יותר נמוכה, במשך הזמן זה גדל. זאת אומרת, יש כוח מסוים שמלחיץ, נכון? מה זאת אומרת כוח מסוים שמלחיץ? זה הכוח הזה, הרגיל, כאילו, מה? איזה רגיל? הוא לא רגיל, כי הוא מלחיץ. זה תמיד היה, זה תמיד, בדיוק מה שאתה אומר. אבל זה הלך ונלחץ, נלחץ, נלחץ עד שהתרחב, נכון? כן. תודה. מה זה שגורם שזה יתחיל ללחוץ עד שהתרחב? מה זה? מי גרם? זה תהליך טבעי שקורה, זה לא... טבעי של מי? שום... האלוהים לא יכול לעשות דבר כזה. למה אתה אומר עליו דברים כאלה? כי אני אומר שזה... למה אתה אומר? בדיוק כמו שאתה אומר שלא... למה אתה אומר? מה אני אומר? שהוא לא יכול לעשות דבר כזה? כי אם הוא היה יכול לעשות דברים כאלה, אז דברים כאלה קטנים כמו להציל ילדים קטנים שמתו בשואה, הוא היה יכול לעשות את זה. הבנתי מאיפה הבעיה שלך. אז אתה אומר בעצם לא אכפת לי שיהיה אלוקים שברא את הכל, רק מה אם הוא לא יודע להציל ילדים בשואה? זה הבעיה שלי. אבל... נכון? לא. ככה אמרת. לא. הוא לא מתפקד כמעט בשום דבר. אני לא חושב... אתה תשמע בשידור חוזר את כל הוורסיות והפוטנטזה שלך, ואתה תראה שיש לך בעיה. אני אישית לא חושב שאני משחק שחמט בלוח של אלוהים. מותר לך לחשוב מה שאתה רוצה, אתה יכול לחשוב שאתה מייקל ג'קסון גם אם תרצה. אני לא חושב, אני יודע מי אני. אני יודע, אתה ברנז. אבל אני אסביר לך משהו. אתה צריך להבין דבר אחד. שיש כוח שמניע. הפיזיקה אומרת אין כוח נע, אלא אם כן יש לו כוח מניע. מי מניע את כל המונעים? אמרתי לך, שוב ברגע שאתה אומר מי, אתה פוסל את כל האפשרויות. מה אכפת לי שאני פוסל לך? מה אכפת לי? היית צריך להגיד מה ולא מי. פיזיקה אני שואל. מי מניע? הלו? איזה כוח אני אבקש? הלו? אני לא מאמין בשום דת. הלו, אתה מאמין בדת הפונטנטזה? לא. עכשיו תקשיב רגע. זה דת, דרווין זה דת. אבל אני אסביר לך משהו. דרווין זה לא דת, זה תהליך כלשהו שהוא אמר. זה דת של כופים. אני לא בא להתווכח איתך על האבולוציה, האבולוציה קרתה, תקבל את זה איך שאתה רוצה. לא, יש מתנגדי האבולוציה והבלבולוציה בארצות הברית, תקרא טוב באינטרנט. כל העולם יודע שזה בולשיט, you know? תראה לי הוכחות, תראה לי. אני? כן, אני רוצה לראות. קח את הגוגל, תיכנס, תקרא. חיפשתי. לא מצאת? כל מדען שאמר... תן לי אימייל, אני אשלח לך אני אתן לך את האימייל שלי. תשלח, תתקח ממנו שמה את הכתובת של האימייל, אני אשלח. אבל בינתיים, אני שואל אותך, עוד שאלה. לחומר יש שכל? לא. לא.
זאת אומרת, חמצן אין לו שכל, מימן אין